מתקפת חמאס ב-7 באוקטובר 2023, הידועה גם כהשבת השחורה, הייתה מתקפת טרור נרחבת שהתרחשה בשעה 6:29 בבוקר, ביום שבת חג שמחת תורה. המתקפה כללה ירי רקטות, חדירות מחבלים וקרב קרקעי, והביאה להרס רב ואבדן חיי אדם, עם כ-1,400 הרוגים וחטיפת 251 אנשים. המתקפה התרחשה ב-12 יישובים בעוטף עזה, והביאה לזעזוע עמוק בחברה הישראלית ובקהילה הבינלאומית. האזור, הממוקם במערב הנגב, מתאפיין בטופוגרפיה פגיעה, קרוב לגבול רצועת עזה, מה שהפך אותו ליעד קל לפגיעות. גורמים נוספים שהשפיעו על האירוע כוללים את חוסר ההכנה של האוכלוסייה והפתעת המתקפה. תיאור האוכלוסייה. האוכלוסייה בעוטף עזה מונה כ-70,000 תושבים, עם ייצוג שווה בין נשים וגברים. הפילוח הגילאי כולל ילדים, בני נוער, מבוגרים וקשישים, כאשר כ-20% מהאוכלוסייה הם ילדים מתחת לגיל 18. ישנם גם אוכלוסיות מיוחדות כמו אנשים עם מוגבלויות, נשים הרות ותינוקות. מבחינה סוציו-אקונומית, האוכלוסייה כוללת חקלאים, שכירים ועצמאים, עם רמות הכנסה מגוונות, כאשר חלקם מתמודדים עם קשיים כלכליים. טווח זמן הפינוי. הפינוי החל ב-8 באוקטובר, והיה קצר יחסית, אך הוארך מספר פעמים בשל האיום המיידי על חיי האוכלוסייה. כ-55 יישובים פונו, כולל העיר סדרות, הנמצאת במרחק של עד 7 קילומטרים מהגבול. התושבים פונו למלונות ומרכזי פינוי, וחלקם קיבלו מענקים מהמדינה לשכירת דירות. ההחלטה להאריך את תקופת הפינוי נבעה מחשש להחמרת המצב הביטחוני, נזקים קשים בתשתיות, וטראומה שחווה תושבים. סוג הפינוי. הפינוי היה בעיקר מציל, שנועד להרחיק את האוכלוסייה מסכנת חיים מיידית. לא היה פינוי מונע בשל הפתעה מוחלטת של המתקפה. היו אלמנטים של פינוי מגן עבור אוכלוסיות פגיעות, כמו ילדים וקשישים. הפינוי היה ספונטני, עם שימוש בתחבורה ציבורית ואישית, והרשויות ניהלו את התהליך תוך שיתוף פעולה עם מתנדבים וארגוני סיוע, שסייעו בהובלת התושבים למקומות בטוחים והקמת מרכזי קליטה. העבודה. ראשית, נתחיל בסקירה של הרקע והנסיבות שמצדיקות פינוי אוכלוסייה. פינוי יכול להתרחש במגוון מצבים, כולל אסונות טבע, סכנות תעשייתיות, סכסוכים ומלחמות, כמו גם מצבים אחרים כדוגמת מגפת ועבודות בנייה רחבות היקף. המטרה המרכזית של פינוי היא להבטיח את שלומם וביטחונם של התושבים על ידי הרחקתם ממוקדי סכנה. אבל, חשוב להבין שפינוי אוכלוסייה אינו רק אמצעי להצלת חיים. הוא מהווה כלי מרכזי לשמירה על נכסי התושבים ולהפחתת נזקים כלכליים במצבי חירום. בהמשך, העבודה שלנו הדגישה את המאפיינים העיקריים של תהליך הפינוי. תהליך זה דורש תגובה מהירה, תיאום בין גורמים רבים והקמת מרכזי קליטה זמניים. כל אלו הם אבני יסוד להצלחת הפינוי וחשובים להבטחת תהליך מסודר ושיטתי. בנוסף לכך, הוזכרה החשיבות של מתן תמיכה נפשית למפונים, שכן התהליך עלול לגרום לטראומה ולחץ נפשי רב. כאשר נעסוק במתקפת חמאס על יישובי עוטף עזה, נבין את הכאוס שנגרם מהמתקפה הזו, שהתרחשה כהפתעה מוחלטת והביאה לפינוי חירום של האוכלוסייה. המתקפה, שנקראה השבת השחורה, כללה מתקפות קרקעיות, חדירות מחבלים וירי רקטות נרחב, וסימן לזעזוע עמוק בחברה הישראלית ובקהילה הבינלאומית. מסקנות חשובות שעלו מהעבודה כוללות את הצורך בפיתוח תכניות פינוי מפורטות ומותאמות לכל אזור. יש צורך בהעלאת המודעות הציבורית, הכשרת אזרחים להתמודדות עם מצבי חירום, והקמת מערכות תקשורת יעילות. מה שחשוב לא פחות הוא ללמוד מהלקחים שהופקו מהאירוע ולשפר את הנהלים והמערכות הקיימות. בסופו של דבר, שמירה על אחדות הקהילה בעת משבר הינה קריטית. אחדות זו יכולה להשפיע באופן משמעותי על יכולת ההתמודדות של המפונים. באמצעות תכנון מוקדם, הקמת צוותי תמיכה קהילתיים ושימוש בטכנולוגיה, ניתן לשפר את חוות המפונים ולסייע להם לשקם את חייהם. לסיכום, יש להמשיך לחקור את הנושא כדי להבטיח את מוכנותה של מדינת ישראל למצבים דומים בעתיד.
שילוב מאמצים של המדינה, הרשויות המקומיות, הציבור הרחב והקהילה הבינלאומית יכול לשפר את ההתמודדות שלנו עם מצבי חירום ולהבטיח את שלומם וביטחונם של כל התושבים.